רוצה לצאת? לא? אתה רוצה לסגור את הדלת? רוצה שנסגור את הדלת? לא? אתה רוצה לצאת? אתה רוצה לסגור את הדלת מזכוכית? סגור את הדלת קשת, ואז נוכל לצאת מכאן. מה אתה חושב? אתה רוצה לסגור את הדלת הזאת? כן? כן? אתה רוצה שאני אסגור? מה אתה רוצה? אתה רוצה לצאת עוד פעם? מה אתה רוצה לעשות? ניכנס? מה אתה חושב? ניכנס?